טוב שחזרתם אלינו. אני רוצה להראות לכם סרטון קצר על חברה שבנתה ללא ספק את ארץ ישראל שלנו. בבקשה. יצחק מנדלבליט היה אחד מאבות התעשייה בישראל ומייסד חברת איטונג הוותיקה. הכל התחיל בשנת 1921. אז הצטרף מנדלבליט לקבוצת חלוצים ועלה לארץ ישראל. הוא החל לעבוד כפועל בניין ולמד את מלאכת ציטוט האבן וייצור המרצפות. במהלך שנות ה-40 התוודה מנדלבליט לבלוק האיטונג השוודי. הוא סבר שהלבנה תתרום לבנייה הרבה הנחוצה, לנוכח גלי העלייה הצפויים עם הקמת המדינה. ובשנת 1952 הוא מקים את המפעל הראשון של החברה בפרדס חנה. 60 שנה אחרי, החברה מונה 350 עובדים, ונמצאת בין החברות המובילות בתחום פתרונות הבנייה בישראל. ססון, אהלן, מה נשמע? אחלה. טוב, ראינו עכשיו את הסרטון, וללא ספק בניתם את מדינת ישראל. ממש. איך כל הדבר הזה מתחיל? האמת שזה מתחיל ממשפחה בלגית שמחליטה לתרום לחזון הציוני, ומחליטים להקים מפעל בסמוך למעברת פרדס חנה. בהשקעה של מיליון דולר בימים של 1950. בימים של אז. זה בערך היום כמו מיליארד לפחות. אולי יותר. וואו. תגיד, לאורך השנים אתה נוסע במדינת ישראל, ואתה מסתכל ואתה אומר, יאללה, את זה אנחנו בנינו, ואת זה אנחנו בנינו. זה עובר בראש או שכבר... זה הרבה יותר מורכב. תעשה חשבון שבונים עשרות אלפי יחידות דיור בשנה, ואנחנו אפשר למצוא במרבית הבניינים בארץ מוצר אחד או יותר שלנו. אז למעשה שזה כמעט כל מקום בארץ. אז זה הכל. לא הכל, אבל הרוב. אבל הרוב. אתה יודע, אומרים שהרוב קובע. כן. טוב, הבאתי לך סינר, אתה רוצה את מה שאתה מרגיש? מכיוון שזה בצבע לבן, וזה הבלוק שלנו בצבע לבן. כן? אני לא יכול להגיד. בלוק לבן, יפה. הנה, בבקשה, תכוון אותו פה איפה שאתה רוצה. נראה לי מתאים. אנחנו הולכים להכין עכשיו מנה מאוד מתוקה, ויש גם סיכוי שנתלכלך, אז זה טוב הסינר. הולכים להכין פוגת שוקולד. שהדבר שאני הכי אוהב בה באמת זה שהיא כל כך קלה ופשוטה שגם לא צריך תנור, פשוט לוקחים, מכניסים למיקרו 40-50 שניות וזה מוכן. יש פה שוקולד, אני עובד עם שוקולד איכותי וכך פשוט תפרק לך אותו כאן, תתחיל לפרק את הקוביות ובואו נתחיל בקוביות בשלב הזה, אחרי זה... אפילו לרסק אותם. מה, אתה מבשל בבית? זה קורה? אצלי בבית, השפת זו אשתי, אבל לפעמים אני מכין סלט. או חביתה. הדבר הבא, לשבור ביצים, את הביצה לפה, את הקליפה לפח. אתה אומר לי רק סלט, אני קולט שאתה מקצוען. לא, גם בחביתות אמרת שאני יודע. יפה. הדבר הבא שאני עושה, אני לוקח קקאו. למזוג? כן, קח חצי כוס, ממש בוא נמדוד את זה, זה חשוב. מושלם, מכניסים. אז מה, שאתה מסתכל על החברה ככה 70 שנה אחורה, בטח גם יש לך חלומות קדימה. מה, איפה היית רואה את הססון בעשור הקרוב? אני חושב שהיא ביססת המעמד שלה כמובילה בתחום שלה, ואני מאוד אשמח שהיא תמשיך לצמוח כמו שהיא צומחת בשנים האחרונות. תן איזה פרויקט מרגש, יש חיבור סנטימנטלי. אני חושב הרבה פרויקטים מעניינים. אני חושב שבשנים האחרונות נכנסנו לתחום של לייצר קוביות מבטון, זה נקרא אנטיפרים, ששימשו לבניית המזח בנמל חיפה. פרויקט לאומי, גם בנמל הצבאי וגם בנמל האזרחי. סך הכל פרויקט מאוד מעניין ומאתגר, גם טכנולוגית וגם... ואפרופו חיפה, בניתם גם את אצטדיון סמי עופר. נכון. אז אתה הולך לראות לפעמים משחקים, או שזה פחות מעניין? בסמי עופר בינתיים עוד לא יצא לי, אבל לפעמים אני רואה משחקים, כן. אז תדע שאם יושבים בנוח, זה בזכותכם. לגמרי, אפשר שזה ביטחה. יפה, עכשיו, כוס, בבקשה, בוא תכניס. כוס של סוכר לבן. רבע כוס, שמן טירס, שמן חמניות. כפית מחוקה של אבקת אפייה. קורת מלח, שזה משהו שמאוד חשוב להכניס דווקא לעוגה. העוקצנות הזו עושה מאוד נעים, ושילוב של שוקולד עם מלח מוכיח את עצמו פעם אחר פעם
שילוב מעולה. כוס וחצי קמח, תכניס בבקשה. חמת בוטנים זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב לשלב בקינוחים. שילוב של מתוק ומלוח. יפה. וכמובן, חצי מכמות השוקולד אני מכניס בשלב הזה. ויש לי כאן, שים לב, בשונה ממקצף אחר, אז כאן זה, החלק הזה הוא מסיליקון. אז הוא עושה לי את כל הפעולה של לנגב את, את כל מה שנדבק לדפנות, בדיוק. ועכשיו אני מפעיל בזהירות שלא יעוף עלינו. אוקיי, אז בעצם אנחנו רק, אין פה באמת תהליך של הקצפה, יש פה לערבב את הכל, את כל התערובת למרקם אחיד. עכשיו ככה, מה שאני צריך... למלא את הכוסות? כן, למלא, לקחת כף אחת מאוד גדושה, ובעזרת הכף השנייה, אני משתדל לא ללכלך את הדפנות בחלק העליון, ואני שם שתי כפות גדושות, ככה באמצע. אני לוקח ככה איזה חתיכה גסה של שוקולד ומכניס כאן, בבקשה. עומרי, ססון עשה פה עבודת קודש, הנה אפשר עוד... תשמע, נראה לי ססון ימשיך איתנו למסעדות, אחי. תשמע, מה שעושים, תכניס את זה למיקרוגל ל-40 שניות. דיברנו על סמי עופר, על האצטדיון העצום הזה. כמה טון? צבר לי את האוזן, זה מקום עצום. אנחנו ככה, יש לנו שני מפעלים. בפארק תעשייה קיסריה אנחנו יושבים במתחם של קרוב ל-150 דונם. ועוד 40 דונם באשקלון. עיר וכפר. פארק תעשייה, כן. יש לנו שם... אין שום... אתם לא מייצרים בחוץ? לא. כמעט ולא, אנחנו... כחול לבן ממש ברוב המוחץ. בתעשיות הבנייה, לרוב שווקי חול זה בדרך כלל לא הזדמנות וזה גם לא איום. זה בדרך כלל שווקים מקומיים. כן. כמה משפחות נהנות וחוזרות הביתה עם משכורת בסוף כל חודש? קודם כל זה משתנה כל יום, אני מניח. כן? יש תחלופה, שינויים. לא, אבל... אבל מאוד, אני מניח שיש לנו כרגע... מעל 350 עובדים, יש 350-400 עובדים, תלוי בתקופה. אתה מדבר על 350 משפחות שנהנות מזה, כל הכבוד. זו ארץ ישראל היפה, אנחנו מצדיעים 70 שנה למדינה בעונה הזו של מסעדת הפועלים, והיה לנו מאוד מאוד חשוב שחברה כמו שלכם תגיע לפה ותדבר על זה, וכל הכבוד. יש לכם מתכון ישראלי מנצח? שלחו לנו אותו ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת? בישול במחבת ללא קדמיום. זו הנקודה של תפעל. תפעל, השותף שלך לבישול בריא. דקפינול, ג'ל טיפולי המסייע בבעיות חניכיים. לשיפור בריאות החניכיים, דקפינול. מוט בלנדר בראון, סדרה 9. עם להב עולה ויורד, לריסוק מזון קשה במיוחד. בראון. דיקסון, מוצרי פרזול לנגרים. תיאבון. נפתח לכם התיאבון. באתר האינטרנט שלנו תוכלו למצוא את המתכון המלא ומתכונים נוספים.